נראה לי שזה מצלם. איציק, הילד תקוע. אפשר שנחשוב. אני לבד. וו. עוד פעם, סליחה. קאט. מההתחלה. טק 2. יאללה. איציק, הילד תקוע. אפשר שנחשוב יחד. אני לבד. וו. כמה פשוט, וו. זה וו. זה ו. וו. זה... וו. כמה הבטחה יש ו. תוך איציק. וו היא מילת חיבור. חיבור ואין מילות חיבור. אין חיבור? יש חיבור. אין חיבור. יש חיבור. אין חיבור, אלה החוקים. יש חיבור. יש חוקים. תורך, אבל... אין חיבור בין, זה לא אישי. מטלה. הרגת את הילד, איציק. זה תכסיס, משהו שיש לו טעם, רק למראית עין. אין מילה כזאת. אפשר שנציץ במילון. אין מילון. יש מילון, הנה המילון. יש לנו מילון. מתלה. כמו וו, רק מתלה. תלה. לא תלה. לה. לה. לא לה. לא לה. היי, דיה, זה מה שנשאר לי, רק היי. זה קצת מאולץ, איציק. וזה גם השם הפרטי של אלוהים. נכון מאוד. היי. נכון מאוד. וגם למשל, אם אנחנו מחפשים להפנות את תשומת ליבו של מישהו שאנחנו לא ממש מכירים, אנחנו פשוט צועקים לו, היי. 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 אלוהים. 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 היי. אלוהים. היי. אלוהים. היי. תגיד אלוהים, איציק. אבל אלוהים. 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 תגיד עם כוונה. נו, תתכוון, איציק. אלוהים. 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 היי. תוך איציק. אתה כבר הגיע תורך, תיקי. המערכת. המערכת? המערכת. המערכת? המערכת. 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 לא, איפה היא המערכת הזאת? המערכת. אני לא רשום מערכת. מערכת של זומבים. זומבים. ערב טוב. מדברת טיקי, אמא של יעקב. כולנו פה בדיוק בעיצומן של חגיגות יום הולדת ולא יכולנו שלא לשים לב שנותר כיסא ריק. אז אני רק מתקשרת לוודא שלא קרה כלום לבת שלך בדרך הנה. חזרי אליי, שנדע שהיא... את יודעת? סליחה שנולדתי. מה פתאום סליחה? אני לא מרשה לבקש סליחה על... סליחה. אתה לא צריך לבקש סליחה. אז מי צריך לבקש? שמישהו אחר יבקש. מי שצריך. כן. תבקש, אבל. לא, לי אין שום צורך. תבקש. אבל אני לא מוצא שום... סליחה, אבל. חפש טוב, איציק, בסוף אתה תמיד מוצא. נדמה לי שאולי מצאתי משהו. תבקש סליחה שנולדתי. מה פתאום סליחה? את הילד של האהבה. תכניס את זה טוב טוב לראש. אהבה. 8 שנים התפללנו לילד כמוך. רק אהבה. הלידה שלך היא המתנה
הנפלאה ביותר שיכולנו לקבל. ומה המתנה הנפלאה ביותר שאני יכולתי לקבל? קיבלת אותנו. הורים שאוהבים אותך בלי... חיים, קיבלת מאיתנו חיים, במתנה, החיים... אין כמו חיים. חיים? רק תאר לך איפה היית בלי החיים. איפה הייתי? זאת השאלה שכל האנושות שואלת. איפה הייתי? איפה היינו כולנו לפני שהיינו בחיים, ואיפה נהיה אחרי שנהיה. לא בחיים כמובן. גם אני רוצה לתת חיים. אתה נותן המון חיים, אתה, גם אני רוצה להיות אבא כשיהיה גדול. יש לך עוד לגדול עד שתהיה... וגם לי יהיה בן שיקראו לו איציק. איציק? איציק. דווקא איציק? דווקא. למה לא דווקא יוג'ין או סמואל או הרולד? אני רוצה שיהיו לי 4 בנים. 4 בנים. 4. לא, בנים הם בגוף זכר, בן זה 4. אני רוצה 4. וכמה בנות? כמה שפחות. ואיך תקרא לכל 4 איציק. מה, לכולם? מה רע יש לך כל כך הרבה אפשרויות. מה רע באיציק? לא, אין שום דבר רע באיציק, זה יש רק עוד הרבה איציקים. כן, מה תעשה אם נגיד ותצטרך... אני אבנה צבא. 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 צבא? איזה צבא? צבא הכי חזק בעולם. צבא של איציקים. ומה הפקודות שתיתן לצבא הכי... להרוג אותי. מה לא, פתאום מה להרוג? פתאום להרוג? מה פתאום? בשביל שאחר כך אני אוכל לקבל מכם במתנה עוד חיים. אוקיי, את פה. טוב. תבינו שהיית כאן, אנחנו נלך לפני שהוא עוד שני שם, מה אנחנו עושים? הוא קודם, צריך אותי קודם בכניסה שלו. בוא נלך. תשמעו לי. סליחה. לא, נלך. אני אלך? כן, סבבה. תגזור לך מה שיכול מפה. בוא נלך בחוץ. בסדר?